דו לכם אחרי השיעור הזה, אני רוצה שתדעו, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. מהיום, תדעו לכם, מי שאוהב אתכם, תדעו, יש תנאי לאהבה שהוא אוהב אתכם. שהוא מתקן אתכם על השגיאה שלכם. שהוא מטריע בכם על הטעות שלכם. שהוא מנסה, עשה, אתה יכול להגיד, וואלה, אתה יודע מה, אני לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע. אני לא יודע להטריע. אני מתבייש להגיד. אין בעיה. תביא מישהו שיגיד לו. תסדר מישהו שיתריע לו. אתה גם את זה לא יכול? תביא אותו לשיעור תורה. גם את זה אתה לא יכול? תגיד לאיזה רב שידבר על איזה נושא בכוונה, שהוא ישמע. מה, חסר דרכים? אבל לפחות אני יודע שאכפת לך מהיהודים. אין לכם. אין מעלה יותר גדולה בתורה מלזכות את ישראל. מלתקן את ישראל מהדרך הקלוקלת שלהם. אני שאלת לכם שאלה יפה שאלתי אתמול. אני שאלת לכם שאלה, אתם חכמים קהל קדוש, ירושלים, אתם קהל קדוש. מלצרית, מה העבודה שלה? ממלצרת. מה זה, מה העבודה שלה? מה המטרה שלה בעבודה, רבי אהרון, העוף שלי אתה? לתת שירות, להעביר את האוכל מהמטבח לשולחן של השורד, להביא לו תפריט ולהחזיר את הכלים ריקים. בדרך זה התפקיד שלה. צריך ללמוד בשביל זה? לא. כמה היא מרוויחה? 30, 40 לפני הטיפים, נכון? סן. נהג מונית, מה התפקיד שלו? להסיע אדם מיד ליד. מה הוא מרוויח בדרך כלל בשעה? 100 שקל, לא? תלוי איזה נהג ואיפה הוא עובד, אה? יש לי שאלה עוד אחת אליכם. רופא שיניים, מה התפקיד שלו? להרחיב, להרחיב. אם אדם יש לו עכשיו להוציא שן מהשורש, על פלייר קטן שהוא שם לך בשן, לוקח לך אותה, כמה הוא לוקח? תלוי אם הוא גר פה באיזה כפר 700, אם יהודי 1200, לא? כן, מנתח לב. כמה לוקח? ארצות הברית של אמריקה יש מנתח לב, קוראים לו דוקטור שפיצר, שפצר, שמיצר. מרוויח 300 עד 450 אלף דולר בחודש. הלוואי עלייך, אה? את רואה אדם הצורח, את רוצה לנתח לב? קהל קדוש אומר את הגמרא, לפי הערך, ככה שכר. ראית מלצרית, לא צריכה ללמוד, מה היא מרוויחה? ראית זה מה? ראית זה מה? ראית מנתח לב במרוויח? לפי הגודל, ככה שכר. אומר הרב הקדוש מקומרנה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, וככה כותב הקודש קודשים ממירון, אומר דע לך, ומי זה עומד ליד המשיב בנים לאבא, והמחזיר בתשובה לבורא עולם? מה שכרו של זה? שהמנתח לב מנתח אותך עכשיו. אתה עוד חודש יכול למות. גם החזקת את 120 אתה תמות. אבל מי שחזר בתשובה, זה ניתחת לו את הלב בעולם הזה, וניתחת לו את הלב לעולם הבא, וריפית אותו בשתי העולמות. מה שכר שלו לעומת שכר של מנתח לב? ומפה אתה למד שכל מי שעוסק בלהשיב בנים לאבינו שבשמיים, הוא המנתח עם השכר הגדול ביותר לעולמי עד. אתם יודעים, אני סיפרתי על הילדה הזאת, הבת של אותו אחד שרצחו אותו, והתרגשתי, באמת, לא כל יום. אני כל יום שומע דברים עזועים וקשים, אבל לשמוע על בת של רב שנרצח, ו5-6 שנים פרקה עול, וחזרה בתשובה, והייתה בגמילה 3 חודשים, ופתאום, זה ממש ריגש אותי. למה ריגש אותי אבישי? למה כל יום חוזרים בתשובה, ברוך השם? כל יום, השתבח שמו לעד. כל יום. אבל שאתה רואה אדם שלא נתנו לו סיכוי, שהקהל הרג אותו, שהציבור שחט אותו, שהמשפחה גמרה עליו, שכולם פסלו אותו, שכולם אמרו עליו זהו. בשפה שלנו התגדל והתקדש, ועכשיו אתה רואה אותו חי?
אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, המציל נפש בישראל מציל את כל העולם, עולם שלם. אתה יודע מה זה? להחזיר בן אדם בתשובה, אני אמרתי להם את זה אתמול, ברית כרותה לשפתיים, ברית כרותה לשפתיים. אמרתי אתמול, ואני אומר את זה פה מול, מול המצלמות. כל מי שתומך בארגון שלי, כל מי שתומך בעשייה שלי, כל מי שתומך בשיעורי התורה האלה, כל מי שמזכה את הרבים איתי, כל מי שמזמין שיעורים, כל מי שמעביר דין פרוטה אחת, חלק מהדבר הזה שנקרא אמונתך בלילות, חלק מהדבר הזה של העשייה הזאת של שתי שיעורים, שלוש ביום, היום היינו ראש העין, פסגת זאב, הר חומה, אתמול היינו באר שבע, רמלה, אור יהודה, מחר אנחנו בעזרת השם גבעת אולגה, חדרה, תל אביב, יום חמ... לא נחים יום ולילה, בזכות אנשים שמזמינים שיעורי תורה, בזכות אלה שמעבירים לנו ומסייעים לנו את הכוח להשיב בתשובה. יש לנו שבע עונים בטלפונים, שבע אנשים מענה טלפוני, כל היום, כל היום, אחי, אחי, אחי שלמטה ירדו, אחי שנפלו, אחי, אתם לא מאמינים, זמרים לשעבר, שחקני כדורי, מי שאתם רוצים, אתם מכירים שמות. אומר לך, אני נפלתי, אין לי מה לאכול. אנשים שהיו בנבחרת ישראל, מגיע... אין לו מה לאכול, יושן במחסן בנתניה. אנשים שאומרים לך, שמה, אני הייתי רגע לפני להתאבד. השיעורים שלך הצילו אותי. אני אומר, זה לא אני. זה אלה שנותנים לי כוח לשבת ללמוד בבוקר, להכין את השיעורים האלה. יום ולילה, יום ולילה, יום ולילה, יום ולילה. אני בערב שבת נרדם עם הבחור הזה איתי בחדר, ערב שבת אני נרדם, הוא מדבר איתי, אני אומר לו, רבי תומר, כפרה עליך, הנשמה שלי כבר חצי לא כאן, כפרה עליך, תמשיך לדבר, אני אענה לך מלמעלה. מה אני אגיד? כפרה עליו, רבי תומר, אהבה שלי. מה זה אתה? יש לי איזה בחור, שחר, יש לי איזה בחור, בחור, מה זה מתוק? מתוק הבחור, מתוק, שחר, אתה רואה אותו, אתה לא מפסיק חבק אותו. לא מפסיק חבק אותו. אבישי, תשמע, זה אחד הדברים הכי מרגשים שהיה לי בחיים. הכי מרגשים שהיה לי בחיים. אני יוצא מאיזה שיעור שלי, בחור שהיה סוחר סמים. סוחר סמים, מוכר. פרק את כולם, פרק אנשים, גומר אנשים, נותן, מוכר, גמר אנשים. שמע איזה שיעור שלי על סחר וסמים. השיעור הזה יצא לפני איזה כמה זמן. למה בחש, סוחר סמים לזה וזה וזה. בא אליי, אומר לי, יש לי שאלה אליך, אני מוכר סמים. אני גם מגדל. ואני רוצה להגיד לך, אתה לא מאמין. אני שומע אותך כבר כמה חודשים. יש לך ארבע סרטונים על סמים, על הימורים, אני נגוע בהכל. לא חייב, חייבים לי. לא משחק, משחקים אצלי, יש לי בטים. הוא אומר, אני חייב להגיד לך משהו. אתה אמרת באיזה שיעור, אל תהיה צדיק מדי ואל תרשע מדי. אל תרשע הרבה. כך אומר שלמה המלך. הוא אומר, דע לך, אתה לא תאמין. הבת שלי, ילדה בת 14. שנתיים אחרי בת מצווה, שנתיים היא טוענת על כאבי ראש. כל הזמן כואב לה ראש, כואב לה ראש, כואב לה ראש. בבוקר, היום אומר לי, חזרו התשובות מהסיטי ומהאמראי של הבת שלי. הוא אומר, גילו לבת שלי גידול בתוך המוח האחורי. יש מוח אחורי, הרופא אמר שלמזלנו זה שפיר, עושים חור בגולגולת ושואבים את הגידול. אמר לי, יש לי שאלה אליך, אם אני מפסיק את הכל, היא תהיה בסדר? אמרתי לו, מה הבנת מהשיעורים שלי? פרץ בבכי, אמר שאם אני אפסיק היא תהיה בסדר, אתה יכול להבטיח לי, אמרתי, בי נשבעתי, זה התורה, תפסיק, יהיה בסדר. אתה יודע, אחרי שאמרתי לו את זה, הוא חיבק אותי, נשק אותי, אמר לי, אני מפסיק, אני זהו, אני גומר עם זה. נכנסתי לאוטו, אמרתי, מה זכה אותו בן אדם שהזמין את השיעור שדיברתי על הסרטון שיצא מהשיעור הזה? זכה לעולם הזה. מאות משפחות יותר לא יהיה להם אבא נרקומן. מאות משפחות, אבא לא צריך לדאוג שהבן שלו משתמש. מאות משפחות, לאבא שלהם לא יאמר יותר. לפחות לא אצלו. משיעור אחד. אתה לא יכול להחזיר בתשובה. אתה מתבייש לדבר, תביא מישהו שידבר. אתה מתבייש, תביא מישהו שיעשה את זה. עכשיו, רבי יצחק כהן, מאות אנשים. בפסגה, מאות אנשים, פוצץ, אומר, הרב אומר רק בכיפור ככה זה. אנשים, אתם חייבים לשמוע את השיעור הזה. אני אומר לכם, אתם חייבים לשמוע את השיעור הזה. זה שיעור חובה.
כל מי שיתחזק מהשיעור, ישנה מהשיעור, זה של מי שהזמין את השיעור. אני אומר לכם, הנה קבל עם ועדה, ברית קרוטה על השפתיים, אני זה כלום. כל מי ששותף שלי בכל מה שאני עושה בשיעורי תורה, בחסד, בזיכוי הרבים, כל אגורה ואגורה, כל מילה ומילה, כל דבר קטן שהוא עושה איתי, הוא שותף שלי בכל מה שעם ישראל משתנה היום. כל מה שהשיעורים שלנו עושים. שתבח שמולד, אתמול זכינו ל-48,000 צפיות ביום. 48,000 אנשים יושבים בבית, עם טלפון, עם מסך, לא יודע איפה, באמצע נסיעה, שומעים שיעורי תורה. אתה יודע מה זה בן אדם אחד לקחת אותו מאפלה לאורה? הוצאת אותו מטומאה לקדושה? מרוע לטובה? משחור ללבן? מילד שהוא יחס לילד שהוא קודש? אתה יודע מה זה לקחת ילדה? לקחת ילדה שבתוכה לי אין סיכוי להבין, לתת לה להבין, את קדושה וטהורה.